שלום רב, שמי דרור חזקיה ואני בעליה של חברת פרינטלס בע"מ. אני פועל בתחום של הפקת המסמכים בארגונים מזה למעלה מ-22 שנה. בתחילת דרכי עבדתי כ-18 שנה באחת מחברות שירותי הפקות המסמכים המובילות בענף, ובתחילת 2008 הקמתי את חברת פרינטלס, אשר הינה חברה הנותנת שירותי ייעוץ ופתרונות למיכון משרדי בעסקים. למה באמת צריך ייעוץ בתחום הפקת המסמכים? או במילים אחרות, מה בכלל הבעייתיות בתחום? מביקור והיכרות עם עסקים רבים בולטת העובדה כי כמעט בכל העסקים ישנו ריבוי של מכשירים מסוגים שונים, מדפסות לייזר, מדפסות הזרקת דיו, המתופעלים בשיטות תפעול שונות, פעימות מונה לעומת רכש מתכלים. וכמובן בעלויות שונות, דבר הגורם לאי ידיעה והבנה אמיתית של הוצאות התפעול בתחום. דבר שני, בזבוז של שעות עבודה, שהינו משאב היקר ביותר בארגון. אם מצד מחלקת הרכש, וזאת עקב הצורך בניהול מלאי של סוגים שונים ורבים של מתכלים, מעקב אחר עלויות, ניהול ומעקב אחר מתכלים תקולים וזיכוי. ואם מצד מחלקת המחשוב, הנדרשת לטיפול במדפסות תקולות והגדרת חליפיות ברשת. דבר נוסף, הינו חוסר היעילות בניצול הטכנולוגיה הקיימת כיום. קבלת פקסים למייל, סריקה מקצועית לרשת, ניהול הדפסות וכו'. מטרת העל בתהליך העבודה של חברת פרינטלס הינה הבנה, שליטה ובקרה בתחום הפקת המסמכים בארגון. ובתוך כך יושגו הדברים הבאים: ייעול תהליכי עבודה, איחוד שיטות תפעול שונות ובכך ניצול יתרון הגודל לחיסכון ניכר בעלויות, שמירה על איכות שירות גבוהה, שדרוג וחידוש ציוד ישן ובזבזני למען השגת חיסכון בעלויות, חיסכון כספי ניכר בהוצאות הארגון, וזאת באמצעות הפחתת העלויות והכמויות של הפקת העתקים הכוללת בארגון. במסגרת התהליך תקבלו מיפוי הכולל דוח מקיף ומסודר על כל המכשירים בארגון, מיקומים, מספרים סידוריים, כמויות הפקה חודשיות, עלויות וכו'. במסגרת ניתוח הנתונים נקבל מסקנות ונחליט במשותף על בסיס הנתונים שהתקבלו מהי דרך העבודה הנכונה על מנת להשיג את מטרות התהליך. בעקבות המסקנות ננהל ביחד משא ומתן עם הספקים הקיימים וספקים אחרים על מנת לייעל ולהוזיל את העלויות הנוכחיות. כמובן שבמסגרת יישום ההחלטות נעזור בהטמעת הפתרון בארגון. כל האמור ישיג את מטרות התהליך שהם ייעול, שליטה ובקרה על נושא הפקת המסמכים בארגון, תוך חיסכון כספי ניכר. בין לקוחותינו חברות רבות ומובילות במשק. אין ספק שקיים יתרון גדול לחברה אשר מתמחה בתחום זה בלבד, ואשר העומד בראשה פועל בענף מזה למעלה מ-22 שנה, דבר המקנה ידיעה והיכרות מעמיקה כמו גם קשרים רבים וענפים בתחום. נשמח לתאם פגישת היכרות קצרה עם מי בארגון שאחראי לתחום זה ואמון על השגת חיסכון, וזאת בכדי להציג את הנושא. חשוב לציין כי הפגישה והתהליך עצמו אינם מחייבים דבר ואינם כרוכים בשום תשלום. הסבר על כך בפגישה. אז בכדי להתחיל להשיג שליטה ובקרה על תחום הפקת המסמכים בארגון, אנא אשר את פרטי ההתקשרות בתיבת ההתקשרות, ואנו נחזור אליך בהקדם. תודה ולהתראות.